תן לנו את הביט ותעשה פה היסטוריה, בוא תרים להם את הפאקינג קטגוריה. רוצה להראות לך את המקרר שישאיר אותך ער לדרך שאתה מתעורר. תרגיש את הקרע, לא רוצה. שוב אתה במתח יום. מה זה, איפה המים? איפה המים? Few minutes later. אני רוצה להזמין את איזי. תן לנו את הפריסטייל, כנס אל המקפיא. איזה יום היום הכי נראה לי חמישי. יאללה! מתרגש, אה? נגע לי בלב. אני יכול לגעת בעוד דבר? אתה יכול לגעת במה שאתה רוצה. יאללה בוא ניכנס, גבר לא נפספס, קבל אותי, אני לא רוצה לבאס. אז יאללה בוא נמסטרס, נוריד אותו למטה. כמה מעלות יש במתחום? תביא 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 את הפטישייה. פטישייה! זה אמור להישאר מתי שוב? איזי, כמה מעלות בתוך הקרח? מינוס 0.8. יאללה! ככה אתה לא נכנס לקרח. אופה! אופה! אם אתה מצליח לשרוד קצת זמן, אתה שובר סי גינס ואתה עושה פרי סטייל בקרח. עוד לא עשו את זה? היא מלא. כן. רגל שמאל? כן. רגל ימין? רגל ימין? קח רשימה. יושב שימדם על הברכיים, ברכיים. יאו, אני אצל רודי סעדה, יושב בקרח כמו לוחם בריגדה. יאו תבין, הנשמה שלי צורחת ונראה לי הרגע נכנסת קובי, יאללה תחת. לא חשוב, אני מרגיש כמו מטומטם, אבל מתמודד עם כל אתגר שבעולם. לא אכפת לי כמה זמן עבר, מתי זה כבר נגמר. אתה קולט גם בתוך קרח, הוא זורם במאותר. יאו, תן לי רודי, בחור כזה חמודי, זורק את החרוזים, מרגיש כמו מקרה אבוד. כי וואלה, אין לי כבר תחושה ברגל ימין, אבל מאלתר דברים שאני כבר לא מבין, גבר. איזי נמצא כבר דקה וחצי תוך הקרח, הוא איזה מלך, הוא ממש לא במתח. אתה 3 דקות ברגע זה ממש. ועדיין גבר, אני לא מרגיש חשש. הגרון שלי מיובש ועדיין את מרוצה, כי וואלה, נראה לי נשרה לי הביצה. Yeah, I can sit here all day long. גבר, עוד לא שמענו את הגונג. יו אחי, תבין ברות אותי, ימי דופק את הפטישייה ומרגיש כמו בטריה פול טורבו אנרג'ייזר. אחי הוא מאלתר, קבל אותי, יושב בקרח ואני לא מקטר. 10, 9, 8, 7, 6, איזי על המיקרופון עדיין חם אש. 4, 3, 2, 1, רודי עשה לי טובה, קח את זה מיד. לו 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 לו. וואו. Nothing can stop me, I'm on the way up. וואו, אחי, אני מרגיש שקיבלתי יום במתנה שהולך להיות אחד הימים הכי נדירים בחיים שלי, ואני לא מגזים. אני באמת מודה לך על זה מכל הלב. רודי ייכנס עכשיו 4 דקות לתוך הקרח. יו. אז נשארו 3 דקות, תתרכז בנשימות, כי עברת את התקופות הכי קשות, ומכאן הכל יהיה שמח ואופטימי. אם את מבואסת אז תרימי, כנסי עכשיו לרודי למושב בן שמן. אחרי 5 דקות את תרגישי בגן עדן, כמו חווה היא מעלה, היא תרים חלב עולה. אתה קולט, אני לא חולה. כמה עוקבים, כמה צופים, כמה קמפיינים, כמה שקלים. בשביל מה? בשביל שכר דירה של בן זונה שעושה פה מיליונים. אחד בשכר דירה, יד בן זונה, אתה ממלא פה אולמות. אתה אומר לי, מנצחים ביחד, פאק, אתה מזיין אותי בתחת. מנצחים ביחד את מי? את החשבון בנק שלך, יא זין. הוא בא לי עם ג'יפ, יש לו ג'יפ, תראה איזה ג'יפ קניתי ב1.5 מיליון שקל, יא זין, אז מה אתה אומר לי ב300 שקל, לתחת? הוא גידל פה כבשים, גדל דירות, אחי, לסטודנטים, אחי. מה זה, זה? אתם שמעתם את הגונג? אתם שמעתם את הגונג? יאה! ניפגש בטבילה הבאה, חבר'ה.